שחזרתי בשתיים בלילה מחתונה בקיסריה, ואני בחתונה, אני עובד, אני שותה, אני אוכל, ולכן היה לי קשה מאוד להגיע להנה. לעשר וחצי, ובסוף הגעתי לפניכם. חבר'ה, שלום עליכם. אתם מטרילים להרגיש קצת את נווה אילן, אני מקווה. תתמקמו, אנחנו פה מתעכבים קצת. אנחנו קצת נחזור, נעשה טיול. אתם כבר ברגליים טיילתם, אז עכשיו תטיילו בעיני רוחכם. ואנחנו נטריל את הטיול שלנו מאיפה? מהמקום הכי חשוב שגרם ליצירת נווה אילן. מהו המקום הזה? אתה תשיר. בבלואר לנצח זכור נא את שמותינו. תשירו! בבלואר חצוב הדרך אל העיר, תשאירו שישמעו אתכם. חלק הברזל צוחק ומורי, בבלואן לנצח זכור נא את שמותינו. כולם! בבלואן בדרך אל העיר. יפה! עכשיו בבבלואן מצוין מקום אחד, בית מרסיר. ואם עכשיו בעיני רוחכם תעלו על הגבעה, לא, אתה לא צריך את העיניים, תעלו על שושלת ההרים ממול, שהתחלנו כבר לראות אותה. בקצה הימני היו פעם שלושה עצי אורן, קצת יותר מאשר בנעמיה. מישהו עשה מנגל ושרף את שלושת העצים, אבל המקום נשאר מסומן, עכשיו יש שלוש אנטנות בבית מרסיר. בית מרסיר זה בקצה ההוא. הלכנו על הרכס, הגענו ממול לשורש, לא צריכים את העיניים, רק ככה בעיני רוחכים. ממשיכים ללכת על הרכס הזה, הרכס הזה נקרא רכס הלמתי. ולמה? כי כולם יודעים, הלמתי יצאו לתגבורת לגוש עציון מהרטוב. הרטוב, איך קוראים להרטוב היום? בית שמש, אתה צודק. הרטוב, הולכים על הרכס לכיוון הגבעה הזאת שהיא בדיוק מעל גוש עציון. אז הגבעה הזאת, ואני אשאל אתכם שאלה. יודעים שהם פגשו זקן? יודעים, להקשיב טוב. יודעים שהמפקד שחרר את הזקן, שהבטיח שלא יספר לאף אחד, בטח הוא סיפר, ואז שמו להם מלכודת, וזה עלה לעם ישראל 35 מתים. מאנשים נפלאים, שזה הפסד ענקי, זה היה 35 חבר'ה סטודנטים באוניברסיטה העברית, ואנשים נפלאים. עכשיו אני שואל שאלה. שם דני מס. דני מת, כן, מת, שח ומת, בכל אופן, איך שלא יהיה. מה הייתה הטעות של המפקד? מי אומר? מישהו להצביע? מי מדבר? מי מדבר? מה הייתה הטעות של המפקד? רצו מאוחר, קטן. טעות גדולה. שלא חיסל את הערבי. אני חיכיתי לתשובה שלך, רגע. לא, אמרת כבר, עכשיו תשתוק. אמרת, תודה רבה. הוא אומר שלא חיסל את הערבי. ופה אני יכול להעיד לכם שבהגנה, בפלמ"ח, בקרב אתה הורג כמה שיותר. מחוץ לקרב אתה לא הורג אף אחד. זהו.
זה הגנב וזה הפלמח, וזה לא אצל וזה לא לחי. שיהיה לכם לרשום חד משמעית. הוא היה צריך לקשור את הזקן הזה, להכניס אותו לאיזה מערה, לאיזה חור, יש פה מספיק חורים בערים, ואחר כך לקשור אותו, לסתום לו את הפה, ואחר כך להודיע שילכו להוציא אותו משם. זאת הייתה הטעות של המפקד. אוקיי, נמשיך את הטיול שלנו, ואז אנחנו מגיעים לגבעה הכי גבוהה. הנה, היא פה עם אנטנה ככה, מזדקרת בגאווה, האנטנה. והמקום הזה זה בית החולים איתנים, בית חולים פסיכיאטרי, לצערי הרב גם עם מחלקה לילדים חולי רוח. זה דבר עצוב ביותר שקיים בעולם, חוץ מאלה שנהרגים בכבישים, משפחות שלמות. בימינו אנו זה לא איתנים, זה דיר אמר. ומה זה דיר אמר? תקשיב, תקשיב, אני רוצה לראות אותך, תקשיב. אז זאת המפקדה של יהודה המכבי של הערבים. מי זה? חאג' אמין עבד אל קאדר אל-חוסייני. אוח, זה מתחיל להיות בסדר. חאג' אמין אל קאדר, חאג' אמין אל חוסייני, מוסייני, זה אחיין של המופתי אמר שמו, וזאת המפקדה שלו פה בדיר אמר, מה שהיום איתנים. וכשהוא נהרג בטעות הוא נהרג בקאסל, הרוח של הלוחמה של הערבים ירדה לאפס. לפני זה הם היו לוחמים טובים, מתי? רק ביום. בלילה אין ערבים, וזה הסוד שווינגייט עלה עליו, והוא לימד את הפלמ"ח להילחם בלילה. ואז בלילה כל הערבים נעלמים, נכנסים לאיזה בית בכפר, יש פה הרבה כפרים וערבים, ואיזה מערה, וכל רבע שעה מישהו אחד מוציא רובה החוצה מהפתח, בינג! מרביץ כדור באוויר, שידעו שם שמה שלא יבוא להפחיע. זה הייתה השיטה. זהו, אז דיר אמר עברנו, אורה נמעמיד אדף, זה גם שם, עוד כל מיני דברים. זה שכונה חרדית שהיא משתלבת מצוין במועצה האזורית, לא מפריע לאף אחד, קוראים לזה טנשסטון, ופה אני חייב להתוודות בפניכם שאני אידיוט. ואפילו אם תתעוננו בחברה להגנת הטבע, מגיע לי. אני גם אסביר לכם למה אני אידיוט. אני חשבתי שקוראים למקום הזה תל של סטון. ומי זה סטון? מי זה סטון? מייק סטון. הנה, כלף מישון אלי. זהו. מייק סטון זה קולונל דוד מרקוס, שהתנדב לעזור לנו בהגנה בפלמ"ח. הוא היה מפקד האזור הזה משורש לעוד גבעה שם. והגבעה הזאת הייתה לו שמה מפקדה במנזר. להקשיב, אתם, אבא, אתם לא מקשיבים כלום. חבל על הפגישה שלכם עם ההיסטוריה. אתם מבזבזים את זה. למייק סטון, אנחנו קראנו לו מייק, הוא מאוד אהב להיות בנווה אילן, למה אנחנו דיברנו קצת אנגלית, והוא לא ידע אף מילה אחת בעברית. הוא היה יושב פה, שותה תה בלי סוכר, לא משנה, ומדבר איתנו קצת. היה הולך ברגל, מפקד האזור, משורש לקריית יערים, ברגל, עם קלצ'ניקוב כזה על הבטן, כזה גדול. אמריקאי קלאסי, שריף, שריף. בכל אופן, איש נפלא, והוא נהרג. פה, בגבעה ששם, הגבעה שמאחריי, אולי מי שיש לו רגליים טובות יכול לראות אצבע לבנה באמצע הגבעה הזאת. זאת המדונה אם ישו. זאת המדונה. ושם במנזר הייתה לו מפקדה,
והוא יצא בערב, ואתם יכולים לעלות על דעתכם שקר פה בלילה, נכון? גם בקיץ, קר. אז הוא התעטף בסדין לבן, השומר שלא רואה דמות בלבן על יד החלון של המפקד, צועק משם, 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 מייק לא ענה, זה השומר שלו. והוא ירה בו והרג אותו. אנחנו, היה לנו יום דיכאון פה בנווה אילן כשמייק נהרג. אוקיי, נמשיך בסיבוב שלנו. מה? אחרי קום המדינה? הוא נשאר כדי להזמן המלחמה. טוב, זהו, זה באמצע המלחמה. אוקיי, נמשיך בסיבוב, טלצ'סטון. טלצ'סטון, כן, אמרתי שאני צריך לקוד בזה שאני אידיוט. חשבתי שזה טל של סטון, כי בטל של סטון יש אנדרטה שנבנתה בשנת 50 לזכרו של סטון, של מייק סטון, של קולונל דוד מרקוס, ואז עם הזמן למדתי שטלצ'ה זה איזו עיירה בפולין שהייתה שם ישיבה, ורב מפורסם, וסטון זה מוישה סטיין, שחי בסינצינטי, עשה הרבה מיליונים בבורסה באמריקה, ועכשיו הוא זקן, אז הוא מכין לעצמו מניות למעלה. להקים לעצמו וילה בגן עדן, או שיהיה בריא. אמרתי כבר שליהודים יש הרבה כסף. בוחם, נמשיך בטיול שלנו. אבו גוש, טלצ'סטון נגמרת, אבו גוש מטריל, והקצה של המדרון הראשון זה תחנת המשטרה הבריטית של אבו גוש. פרט היסטורי חשוב. זה תקופת הספר הלבן, וליהודים אסור לקנות שטחים, ואז צריך היה להביא איזה בקבוק וויסקי למפקד התחנה באבו גוש שלא יתערב בקנייה של ההר מאבו גוש לנווה אילן. כן, בקבוק וויסקי מסדר את העניין הזה מצוין. אפשר לדבר על האנגלים במלחמת השחרור, אבל לא עכשיו. אני לא למדתי עוד איך אפשר לספר שני סיפורים בו זמנית, לא למדתי. אז אחד אחד, אז נשמור על העיקר. חבר'ה, יש מקום אחד שיותר חשוב לעם היהודי מנווה אילן. נווה אילן הכי חשובה במלחמת השחרור. אם היית מתקפל אז הייתי רואה את הילדים, אבל קצת, אוקיי. נווה אילן הכי חשובה מבחינת מלחמת השחרור, אנחנו בסוף, אנחנו נסכם בדברי בן גוריון אחרי שעלה להן אחרי מלחמת השחרור, שלושה חברים שלנו נפלו בין היתר. בכל אופן, המקום הזה יותר חשוב להיסטוריה של העם היהודי, ולמה? קוראים לו קריית יערים, מה זה אומר למישהו? מישהו יודע? מישהו? חוץ מהמדריכים. ארון הברית היה. את בסדר גמור. אנשים הם בכל זאת שוות למשהו. בכל אופן, את צודקת. ארון הברית, הוא עמד על הגבעה הזאת כשהוא מגיע עם יהושע בן נון ממצרים, מן המדבר, וזה מקום התפילה היהודית. מקום התפילה היהודית הראשון בהיסטוריה של האנושות. לפני זה יש רק ארון הברית או אל מועד שבתהלים, ואפשר לסמוך על משה רבנו שבאוהל מועד יש גם הלוחות השבורים וגם הלוחות השלמים. הוא נתן לאבותינו לסחוב אותם 40 שנה. זה משה היה אופי רציני מאוד. בכל אופן, איך שלא יהיה, זה מקום התפילה הראשון בהיסטוריה של האנושות, קריית יערים, תזכורו, פעם הבאתנו. אנחנו כמעט גומרים את הסיבוב שלנו, הטיול בעיני רוחנו, זאת הגבעה של קריית יערים, תעברו את הוואדי למעלה, מעלה חמישה, הר אדר, הר אדר, ההר הוא... גבעת הר אדר. ההר הוא
ולא השם שלך. אבל... רוח. הר הרוח, תודה. תודה. הזיכרון שלי... רגע, הזיכרון, יש עלינו בריזה ירושלמי, אתם שמים לב, אנחנו משופרים, והזיכרון שלי הוא פועל באופן עצמאי, הוא זוכר מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה. אז הר הרוח, הר הרוח, עבדי, נווה אילן, באותו הסלע כמונו, בהמשך עבדי, יש תחנה בריטית, תחנת רדאר. תחנת רדאר מקם בריטית, ואנחנו אחרי שזה נרבש, אנחנו קיבלנו את הניירות, כי ידעו שאנחנו יודעים צרפתית, גרמנית, אנגלית, כל מיני, והצברים שמצאו את הניירת לא ידעו מה לעשות אם זה הביאו להנה. ומה ראינו? רוב אוניות המעפילים נתגלו לא מסלע מריס בחיפה, בגלל הערפל של הים וכל זה, מפה גילו אותם בים. הארץ קטנה. זה יד השמונה? אתם רוצים להוסיף משהו? רוצה להוסיף או אנחנו נעבור לעמדה? אוקיי, תגיד. סיפורי אהבה. הצעירים האלה הם לא מוותרים על סיפורי האהבה אף פעם. יש לי שני סיפורי אהבה פה. לא נורא. יש לי שני סיפורי אהבה פה. אחת של עצים, סיפורי אהבה של עצים. לא, יש לי, אין לי כיסים בשביל כל זה. טוב, לא חשוב, תודה רבה. חיים בוורוד, זה תמיד טוב. בכל אופן, שני סיפורי אהבה, אחד של עצים ואחד של אנשים. האנשים, אני אספר לכם בתוך העמדה הזאת, אתם שמים לב שזה עמדה יצוקה, זה עמדות יצוקות מסביב, וזה גם כן סיפור מופלא, בגלל זה שהייתה לנו בעיה, כשמפקד הביצורים בירושלים, אולי מישהו מכיר את מאיר בץ רבינוביץ', מישהו מכיר אולי את האישה, החשובה בהנחלת הלשון עם אופי בלתי נסבל. הוא היה איש נפלא, נחמד, חייכני, צייר, והוא בא וסימן לנו את על חתיכת נייר קוביה 2.5 מטר, 2.5 מטר, 40 סנטימטר עובי, פרזול מקסימלי, פרזול 10, ובטון 1:3, זהו. הייתה לנו בעיה גדולה. מה הבעיה? אתם יודעים כמה חצץ צריך בשביל לבנות דברים כאלה? כמויות אדירות של חצץ, איפה לוקחים חצץ? חצץ באמצע מלחמה, אין דבר כזה. אז גילין, בסיורים שלנו ובפעולות עם הפלמ"ח ראינו מרצבה מתקופת הטורקים שעמדה פה בוואדי, בוואדי הבא. עמדה מרצבה מתקופת הטורקים שלא עמדה בכל זמן המנדט הבריטי. עמדה שם כמה מ-17 ל-47, זה 30 שנה, נחלדה. לא אני, אני פלח, אני חקלאי, לא מבין בטכניקה כלום. אבל הטכנאים הלכו, פירקו את זה, הביאו את זה על העגלה עם הפרדות להנה. ופירקו אותה בורג, שאיפו, וזה עבד. זה היה, מי שבנה את זה, זה האנטישמי הכי גדול שמתהלך בעולם. למה, איך זה עבד? היה לזה מות ארוך, מפה עד הבניין, וכולם, כל הגברים, היו צריכים להכניס את זה לתנופה, ואז היה גלגל תנופה של בערך 2 טון, היה צריך להכניס אותו לתנופה, ואז לחבר, ואז זה צריך היה לעבוד. אנחנו הגענו למצב ששכבנו על הארץ, בלי כוח להרים אפילו אצבע אחת קטנה, גמורים. והיה לנו איש מכונאות, ז'ולו, איך הוא היה מכונאי שלו? היה לו אופנוע בפריז. אז זה היה המכונאי הגדול שלנו. ונשבענו שלא ניגע בדרך הזה יותר.
אבל הוא הלך מאיתנו מאחד לשני, אמר עוד פעם אחד, אני שמעתי, הוא רוצה לעבוד פעם אחד, עוד פעם אחד. כל כך שכנע אותנו שקמנו לאט לאט וחזרנו, ועוד פעם זה עבד. וככה יצרנו את החצץ בשביל כל הסיפור הזה. יש בזה תוספות, יש הרבה הפצצות במקום הזה, אז כל פעם ברגע שלא התאים לנו הייתה הפצצה, אף פעם לא היה רגע מתאים, כי היינו כל הזמן בחוץ. זהו, זה הסיפור, לא רוצה להיכנס ליותר. אני אספר את הסיפור. אהבה. אוה, ככה אתה, ובחייך, ספר אתה. טוב. תודה. אז... ספר אתה. אז אליעזר הוא צנוע, אבל הוא היה אחראי על החקלאות פה באזור. הבין בחקלאות. איזה חקלאות עשו פה? טרסות. טרסות, חקלאיות. הרבה מאוד. אתם תראו אותם. והיה אכפת מכל עצי הבוסטן, מכל מה ששתלו בטרסות. רק היה פה עץ אחד שנתן להם קצת צל, זה היה נחמד. אבל לא חשבו יותר מזה. זה נמצא מאחורינו עכשיו. עמד פה לבד, עץ יחיד על הגבעה. אתה לא אמרת להם שהחרובים הם כמונו, זכר נקבה. כן, חרובים, כמובן, יש חרוב זכר, יש חרוב נקבה. חרוב זכר לא נתן פרי, אז לא אכפת ממנו. אליעזר וחבריו היו פה 10 שנים, אליעזר הולך להיות 40 שנה בבאר שבע, להמשיך לייער את הנגב ולפתח את הנגב, וחוזר לפה לביקור בשנות ה-90, 40 שנה אחר כך. הוא רואה שהחרוב הזה, היחיד שעמד פה לבד זכר, איכשהו מצא את החרובה הזאת שעושה לנו צל עכשיו. הוא חיכה לה 40 שנה. וב-20 שנה שעברו מאז ועד היום, אז הם הולידו מלא מלא ילדים קטנים חרובים בכל הגבעה הזאת. מלא. אוקיי. סיפור אהבה של עצים, שהם הרבה הרבה יותר מתוחכמים מאיתנו, הם מוצאים זיווגים גם באי בודד. אנחנו נכנסים לתוך העמדת לוחמה. יפה. הללו. זה צריך להוסיף חלום לסיפורים שלך. אני מנסה להמחיש לך כל פעם. הללויה. איך הסיפורים? שווים? כדאי להקשיב? יופי, אז נמשיך. זהו, אנחנו נכנסים לעמדה הזאת. אפשר להיכנס, אפשר להיכנס. לא יקרה לנו כלום. אפשרות, זה כמו בית המקדש בירושלים, כמה שהיו נכנסים יותר אנשים, אז הקירות היו מתרחבים. עוד, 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 עוד. חבר'ה, חבל, חבל לכם לא לשמוע את זה. יכול להיות שהאהבה כבר לא מעניינת אותך, אבל אוקיי, כדאי. יש המון מקום, רק תיכנסו יותר מהר. הללויה, איך אני בסדר? היה כדאי לחזור בשתיים בלילה מהחתונה. הלא דרה פא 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 רם פם לחתונה. קדימה, קדימה, קדימה! להיכנס, להיכנס בלי לשאול שאלות. אופ, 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 אופ. יאללה, יאללה, אופ, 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 אופ. עוד, עוד, יש המון מקום. אמרתי לכם, זה כמו בית המקדש בירושלים. נו, מי שלא נכנס, לא נכנס. מי שכן נכנס, שייכנס. הופ, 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 חבר'ה, קצת יותר במרץ. מי שייכנס, שייכנס. מאיפה המרץ שלך? מה? מאיפה השמחת חיים שלך? זה האדרנלין. שאני חצי החיים אני שוכב במיטה. כי זה המקום היחידי שזה לא עולה לי שום מאמץ. אבל אני ישן, עוד להיכנס, עוד להיכנס, נו. אתם מפריעים בכניסה, עוד, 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 קדימה! חצי מן היממה אני שוכב במיטה, אבל כשאני בפעולה,
אדרנלין רץ ואני נהיה סוציק. עוד להיכנס, למה לא נכנסים? זהו. עכשיו נניח, עכשיו מי שיש לו עבר צבאי, יכול להגיד לי שני דברים מטורפים בעמדה הזאת. זאת עמדת לוחמה. אז מי יגיד? להצביע, מי? להצביע, לא לדבר בלי להצביע. חלון ענק. מי מדבר? חלון ענק שזה... מה? החלון גדול מדי. חלונות? מה פתאום יש חלונות בעמדות? בחלון בעמדות יש חריה, יריעה, 12 סנטימטר, אין חלונות. זה סיפור האהבה של האנשים. מה עוד מטורף בעמדה הזאת? למה אין חלונות לצדדים? אין צורך. למה? אם האויב פה אתה כבר גמור. זה עומד גבוה. אין, לא צריך שום דבר, יש לך חץ. זה גדול. מספיק. גבוה. הגובה. אנחנו, איך ידענו איפה למקם עמדה? לימדו אותנו בפלמ"ח לפי אמת הקטן. מה זה אמת הקטן? א' זה אש. אש. שליטה באש. בין המצקן. מחסה. להסתיר את העמדה שלא יראו אותה. ואחר כך עמדה, תצפית וכל זה. מה זה נון? אמת הקטן, מה זה נון? נוחיות. זה הכי לא חשוב, זה הכי לא חשוב. זהו, ככה למדנו איפה למקם את העמדות, ופה חביבי זה גבוה על הרכס, עומד על הרכס, גם בלילה הכי שחור רואים את זה על הרכס, ואז אם אתה ערבי ואתה למטה ואומרים לך לך תרבוש את זה, למי יש סליחה? מן הבנות, למי יש ביצים לעלות מהוואדי ולרבוש פה. היו שתי התקפות חזיתיות, אחת מפה, כל הוואדי זז. נתנחל יהוד, נתנחל יהוד, שמענו את הצעקות. המפקד הקסיב חמישה כדורים להתקפה הזאת, חמישה כדורים. כדורים היו יקרי ערך. חמישה כדורים, ארבע הספיקו, ארבע ראשים קיבלו כל אחד כדור ובזה נגמרה ההתקפה. גם מצד זה, גם מצד השני. הפגזות היו הרבה, חוץ מזה. אהבה, חבר'ה, זה מה שאני אוהב לספר. המלחמה נגמרה, אתם כבר יודעים כולכם שכולנו מאוהבים, שכולנו רוצים להתרצת, אז מחלקים את הווילות האלה, וילות. גם אני קיבלתי וילה כזאת. זה קיבוץ, אז וילה כזאת מחלקים. איך יודעים למי לחלק? מעבירים פתקה. מי ראה את מי מנשק, את מי מתי. ואז מתברר מזה, יש חמש עמדות כאלה וחמש וילות, אז ידעו תכף מי זה הזוגות הוותיקים, ומי שהחליף בן זוג בת זוג זה הלך לו. התור הלך לו, נגמר. בקיצור, פה יושבים שמוליק ושושיק, פה, בפינה הזאת, מיטת ברזל של הסוכנות, מיטה משפחתית. מיטה משפחתית של הסוכנות זה מטר רוחב. ליחיד 70 סנטימטר. מספיק, מיטות ברזל. דרך אגב, בווילה שלי נוצחו שני הילדים שלי, ועל הווילה הזאת גדל הבן שלי לשני מטר שלוש. זה בכלל לא הזיק לו בכלל. בכל אופן, יושבים פה שושיק ושמוליק ומברכים שמיים איזה נס קרה להם. מה הנס? יש רק חמש וילות ל-30 זוגות מאוהבים. זה דבר עצום. והיא, הם שניהם מעללים ומשפרים שמיים, איזה מזל שקיבלנו וילה כזאת. ואז עכשיו אני מזהיר את כל הגברים ביניכם. הנשים האלה, הן יודעות לזרוק מילה קטנה ואתה דפוק לכל החיים. הן יודעות את זה, יש להן פטנט כזה. ואז כשישבו פה, הללו, שיבחו, נהדר, מזל. היא אומרת, חבל שחושך, בטח חושך,
השנבי עירייה, 12 סנטימטר, דלת מפח, רגע, לא לברוח לשום מקום. איך? איך את שיכולה לברוח? לא מבין את זה. דלת מפח, הששית, נפט קטנה, חושך, חושך. ואז שמוליק מקציב לעצמו במשך 4 חודשים. 2 שעות, שעתיים, לישון בלילה, שעתיים. וכל יתר השעות הוא עומד פה, פטיש 6 קילו, אזמל פלדה. אנחנו היינו רגילים למידות הבריטיות, 2.5 אינץ', זה 5 סנטימטר פלוס, וחוצף חלונות שלשושיק שלו לא יהיה עצוב כי חושך. אז הוזהרתם, תדעו לכם, מהמילים הקטנות. ומישהו שלא מבין שום דבר בבחורות אמר לי, איך שושיק יכלה לישון עם הדפיקות האלה כל הלילה? אז אמרתי לו, בשביל שושיק הדפיקות האלה היו שיר הארץ המתוק ביותר. איך הסיפור? הכל מהחיים. אני לא צריך להמציא שום דבר, רק לספר. זהו. נחזור לשמש הטובה. זהו. החבר'ה יספרו לכם, אתם שלא נכנסתם. אתה עושה חופש על חשבוני, אה? אמרתי שלום לנילו, נילו היה צריך ללכת. מה? אמרתי שלום לנילו, הוא היה צריך ללכת. הוא הלך? כן, נילו הלך, הוא היה צריך ללכת. בטח, זה יום שישי. כן, ושי לא מרגישה טוב. מה? שי לא מרגישה טוב. אז שיהיה להם הכי טוב שרק אפשר. חבר'ה, אנחנו נמשיך קצת ללכת. העיקר שלא נצטרך לחכות לאחרונים. האחרונים זה תמיד בעיה. להקשיב! איפה אנחנו נמצאים? בדרך המשמר. באתר הזה יש דרך משמר אחת יחידה מסביב לאתר. ותסתכלו עליה ותגידו לי מי בנה את הכביש הזה. אנחנו על הכביש הזה, תקשיבו, תקשיבו אתם, מה אתם הולכים? השלט לא חשוב, הוא בכלל לא לעניין, בכלל לא לעניין. תגידו לי, דרך רומית, לא רומית בכלל. ואני יכול להגיד לכם שלא נתנו אפילו מכת פטיש, ואנחנו נסענו פה עם מסעיות, בהתחלה עם העגלה עם הפרדות, ואחר כך עם מסעיות נסענו פה מסביב עד היום הזה. מי בנה את זה? בורא העולם. זה בנייה של בורא העולם. אף מכת פטיש לא נתנו פה, ונוסעים פה מסביב בלי שום הפרעה. עכשיו אני רוצה להראות לכם, אתה אמרת שאני צנוע, זה די נכון. אני תמיד מזכיר שלא להתייחס אליי באופן אישי. זה סיפורו של דור שלם שאני מספר לכם. זה חשוב. דור הלוחמים ודור החלוצים. אבל יש בכל זאת דבר אחד שאני מתגאה בו. וזאת הבנייה הזאת. מה אתה אומר על זה? תסתכלו על הבנייה הזאת. אנחנו, זאת עבודה יהודית קלאסית. אתם יכולים לראות, זה עומד פה כמעט 70 שנה, ותראו שזה בנוי בשיפוע נגדי. ערבים לא בנו, הם בונים ישר. וזה הרבה יותר חלש מאשר כשזה בנוי בשיפוע נגדי. אז מזה אני מתגאה, מותר? כן, מותר. הלכנו הלאה. היה יזר. בוא נלך מפה, נלך ישר למבצע. מה? בסדר, זה המדריך, אני סתם בקשיש. יאללה, הופ. איך ההתרשמות?
שווה? מצוין, מצוין. זהו, מספיק. רגע, לקחת תנופה, זה בסדר. תודה. אני בא, אני לא משאיר אותך. בתור מדריך אתה צריך נעליים, כי אחרת אתה כל הזמן חושב רק על הרגליים. זהו. אוקיי, אם נגיע כולנו לכאן, נוכל להמשיך. תשארו פה יחד איתי עד שכולם יגיעו. זהו, אני תמיד מחכה רק לאחרון. רגע, אנחנו בחצר המבשר, כמו שיש בראנץ' בארצות הברית, לכל מבצר, לכל מקום יש חצר, מקום מאוד יפה. היו לנו מעט מאוד הזדמנויות לשבת פה. היינו שומרים בלילה, עובדים ביום, או לוחמים, או גם עובדים וגם לוחמים. בבית שאתם רואים, זה הבית של השייח הערבי הטורקי שבנה לו נווה קיץ פה. נהנה מהמקום הזה מאוד ביולי-אוגוסט. בשבילנו החלק הזה זה המטבח. שם זה אולם, חדר אוכל ואולם אספות. אנחנו בונים פה את החיים לאלף שנים. הכל חשוב. אני יכול להגיד לכם, אני זוכר את אחד האספות הראשונות. מה זה אספה? אחרי שסחבנו צלעים כל היום, הבנות עם הסלים של האבנים למלות מילוי מאחרי הבנייה הזאת, למלות מילוי, כל היום לסחוב סלי אבנים. הקופה הירושלמי, הקופה מהגומי, הוא שוקל 6 קילו ריק, זה בקשיש. בכל אופן, אני זוכר אחד האספות הראשונות, מה צריך להחליט, לא הולכים לישון היום. לא הולכים לישון, דבר כזה. אספה, מה צריך להחליט? צריך להחליט אם לחבר חברה יהיו שני זוגות תחתונים אישית, ולבנות גם שתי חזיות, או אם הכל יהיה במחסן. על זה מתווכחים כל הלילה. חשוב, עקרונית חשוב. מה החליטו? הכל במחסן. כמה שיותר אנשים מחליטים יחד, פחות זה מתחשב בן אדם האחד. אז תחשבו על 120 חברי כנסת. אני לא מתערב בהחלטות שלכם. הכל במחסן, זהו. אז יש עוד הרבה אספות, אבל אי אפשר לספר הכל יותר מדי. תצטרכו לקרוא ולחקור ולשאול. אז אתם תדעו הכל. זה בור המים. זה המים, זה החיים. כמה מים יש במדבר, כמה מים יש בארץ חמה, כמה חיים יש, כמה שיש מים. אם אין מים, אין חיים. וזה בור המים שיברח, שמצאנו השייח הערבי. ככה בונים בירושלים. שנה אחת חופרים בור, בשביל לאסוף את מי הגשם בחורף הבא, ומה עושים? מסטטים אבנים. ובשנה אחרי זה יש כבר בור מים, אז אפשר להתחיל לבנות. אלה החיים. וזה מה עומקו? מה? העומק שלו. העומק. 40 קוב. לא מעניין כמה, 40 קוב. זה בדרך כלל הספיק לנו. מבטיח לכם, שלא כמו במדינת ישראל,
אנשי המים לא יודעים להניע אותנו לחסוך במים, מבזבזים בקבלנות, אתה נראה כזה שבין המבזבזים, זהו. מבזבזים מים כל הזמן במקום לחסוך, ואפשר היה לחסוך הרבה מהמים. אנחנו פה חיים עם הבור מים בצניעות, ולא היינו יותר מלוכלכים מכל אחד אחר. מבטיח לכם. מה? מתי הגיע? איפשהו בימים הטובים, כעבור 7 שנים, 8 שנים, 5 שנים אחרי המלחמה, משהו כזה, כשהעולם נהיה נורמלי. מה זה נורמלי? משוגע בצורה אחרת. טוב, זה לגבי העולם. בכל אופן, מה עוד יש לי פה? אתם יכולים לנחש. אנחנו נבקש מהכלף הזה לזוז כאן, זהו. ואז אני אספר לכם, האבן שלא רואים אותה כי האיש הזה יושב עליה, האבן הזאת יצוקה כאן, בתור מדרגה. ואתם זוכרים שעלינו לכאן תחת מנדט בריטי, הבריטי ידעו שיש לנו נשק. הם לא ידעו איזה נשק וחורבן יש לנו, אבל הם ידעו. והם היו באים לחפש נשק, והם כל פעם באו להנה והיו עומדים פה, מאחרי המדרגה הזאת, על המשטח הזה, עם מגלי מוקשים והכל והכל. יופי יופי ששחררת את האבן, שיראו אותה. בגלל זה שזה סוד. ואז אנחנו בנים כאן, איך קוראים לזה? סליק. זה היה הסליק, והם היו מחפשים עם מגלי מוקשים ולא מוצאים כלום. איך זה שלא מצאו? שתי סיבות. סיבה אחת זה זלמה. זלמה הייתה בחורה עם שוקיים מאוד יפים. והיא הייתה, התפקיד שלה כשהתצפית הודיעה שמשטרה עולה להנה, הייתה נכנסת פה, היה לנו טס אחד גדול יפה, קנקן בדולח עם מים ובקבוק וויסקי. אנחנו לא היינו נוגעים בזה בשום מקרה, רק לחובשת היה רשות, אם יש לה פצוע או משהו להוציא טיפה, אין דבר, אנחנו מסתדרים עם הכלף הזה, אין לנו, זה בסדר. ואז הייתה עוברת לעץ, העץ האחד, ההוא, ואז לא היה להם כבר ראש למוקשים, אני משאיר לכם על מה הם היו חושבים. חוץ מזה יש עוד סיבה, תגידו לי, איזה בן אדם נורמלי חושב שהאבן הזאת אפשר לקחת, אפשר להזיז, אפשר לצקת, וכשצריך נשק לפרק את זה ולפתוח את הסליק, הנה הכניסה, הנה, זה הכניסה לסליק והאבן יצוקה מעל זה, לא ראו את זה. זהו. אז איזה בן אדם נורמלי חושב שאבן כזאת אפשר לקחת, להרים, לשים וזה? מישהו חושב ככה? שום אנגלים לא היה מעלה על הדעת שיהודים מסוגלים גם לזה. אז זה הסיפור של הסליק. איפה ברק? לחבית פה. אנחנו הולכים למקלחות. מה? אנחנו הולכים למקלחות. בדרך אליך הביתה. לתצפית קודם? מה? לתצפית קודם? בדרך אליך הביתה. אוקיי, יאללה. אז נלך. יש לכם הזדמנות כאן לראות את התצפית ולהיווכח שזה באמת אתר ששולט על כל האזור. תסתכלו בזה טוב ותבינו מה אומר בן גוריון
קיימת? לראש הקרן קיימת? אני צריך מקום מבשר קרוב לדרך שאפשר יהיה ללחום עליה. זהו. אז אתם רואים, הימים ההם באמצעים אפס, אבל עם הרבה שכל. הקרן קיימת לא שואלת בן גוריון איפה ולא מה. מקבל משימה. אתר שולט על כל האזור, אין עצים, אתם ראיתם את התמונה. ושולט על כל האזור, וזאת הארץ. היא פחוסה מתחתנו, באמת יפה וטובה. הלוואי שהיא תדע שלום. הבתים האלה זה כביש מודיעין, קריית ספר, מודיעין וכדומה. זה היה אז כביש רמאללה לטחון. ואנחנו נלחמנו עליו לא מעט. מחוץ לגדר, הנה אתם פה רואים את הטרסות למטה, זה נרמז. אתם חייתם אותם יותר טוב בדרככם לכאן, הטרסות שאני מתגאה בהן, שהן יפות וטובות. וכביש רמאללה לטחון היום הפך כביש מודיעין קריית ספר. עכשיו דבר אין להכיר, איך אומרים, איך השיר? על המשלט יושבת עיר, ודאי בזכות. אני תיקנתי את נעמי שמר, אני שר ודאי בזכות אותה ימים. אוקיי, נמשיך לאן שברק אמר. אליעזר, אנחנו מתחילים להיות נחוצים בזמן. זה בסדר, אוקיי. אני כבר מחזיר לך אותם. קדימה, סטנדל. קדימה. הוא עונה לשם סטנדל, זה שם ספרותי. לאט לאט, חבר'ה, להמשיך. אם אני מתייחס אליו, זה לא משנה איזה שם. להיזהר איפה שמים רגליים. הופ, אתם רואים? זאת היציאה השנייה מהמקלט, מהשליק. סטנדל, למה לטייל? חבר'ה, להצטרף אלינו, לא להתעקע, לא להתעקע אין זמן. איפה היה התחנה שצפו על הים? מה שאמרת? תחנת הרדאר? כן. אותו הצד בסוף הוואדי. בתוך הוואדי? בסוף הסלע של ההר. למעלה כמובן. ליד... כן, פה, בצד הזה. רואים, יש שם איזה שאריות? כן. יש עוד איזה עמדת בטון. ככה, לא רואים הרוסה. ממש לא רואים, יש הרבה עצים. אתה ממשיך. רגע, אני מראה את המקלחות והשירותים. אני הולך לשבת. אתה דלי למעלה, היו מחממים את המים קודם. בקיץ אין מספיק מים, לא מתקלחים. מה שכן יש, זה איפה שאתם עומדים שם ומפריעים לי לזרוק את האבן, אני אגלגל אותה במקום לזרוק. יש את שירותי הבול פגיעה. תעם איתך. מה? קח תעם איתך, קח, לך. אני בא, אני לא יורד למטה. אתה לא יורד, אז אתה בוא אלו. תדעים את העמדה הקדמית. אוקיי. אז... זמן קצר. זהו. היות ואנחנו בערב שבת ואצל ברק.
הזמן קצר. רגע, למוד, למוד, למוד. אחרונים, סת בברץ, סת בברץ, האחרונים. זה הכיסא שלי. לאן? אוקיי. זה הכיסא שלי. לא, לא, אני לא צריך. אני לא... שב, שב! חבר'ה, מה שברק לא לקח אתכם למטה בגלל זה שאין זמן, אבל תדעו לכם שלמטה זה, יש את העמדה הקיצונית של אתר נווה אילן, ושם שומרים בלילה בנים ובנות כל אחד לבד. ואז יש לך 10 מטר גדר, ואת כל הזמן... איך בלילה פה? שקט או רעש? שקט. מי אמר? רעש. הסבים, הרוח. הכל רועש, ואת כל הזמן דואגת, שני ערבים יעברו על ידך מתחת לגדר, את חוזרת לצריף ומוצאת את החברות שלך עם, עם הגרון חתוך. וזה כל לילה, שנים. מה זה עושה לעצבים, תחשבו על זה. זה רציני מאוד. בכל אופן, אני למטה מראה להם תמיד שזה גם גבול סוציולוגי, או גבול אנתרופולוגי. בגלל זה שנווה אילן ביקרתם, אתם כבר מתחילים להכיר את המקום הזה. פה זה מלחמת השחרור, זה עם קטן, 600,000 איש, צנוע, אין כלום לשום דבר, ועומדים בכל המשימות שחייבים, בלי אמצעים בכלל, רק בגלל זה שחייבים. ולמטה מה רואים? וילות, טירות. אחד על יד השנייה, כשרבים הבעל והאישה בבית השלישי, על בבית הרביעי יכולים לצעוק, חבר'ה תפסיקו, אתה לא צודק. זהו. אז באו למקום הזה, משלמים פה מיליונים על המגרש וחצי דונם, ומה הם עשו? בנו לעצמם את העיר באמצע הטבע, שאין שם מקום אפילו לעץ אחד. זה הסיפור. אוקיי. אנחנו, אני מזמין אתכם לווילה שלי, הייתי, ידעתי שאתם רבים אז לא הכנתי קפה, אבל סיפור יש. נשתדל להיכנס מהר קצת יותר. זהו, להיכנס קצת יותר מהר, קצת יותר מהר, אין זמן. אין זמן. הללויה. הללויה. אתם יכולים לשיר. כן, דבורים בבית. אני... לא, זה לא דבורים. לא דבורים? ממש לא. חבר'ה, להיכנס יותר מהר. הופ, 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 הופ. סנונית, אולי סנונית. מה? סנונית? בטח. אנחנו נדבר עליהם. קדימה, קדימה, קדימה. אז ברוכים הבאים לווילה שלי. ויכול להגיד לכם שהיינו פה יותר מאושרים מאשר בכל הבתים והטירות והארמונות של צהלה. ואשתי הייתה רוקמת מופלאה, היא באה מאיטליה. וזה אחת משתי האיטלקיות שהצרפתים העבירו לקבוצה שלנו. עוד, את סותמת, לתת מקום, לחשוב על האחרים. תמיד לחשוב על האחרים, זה מה ששוכחים תמיד. בקיצור, לא, אני מתחיל לספר, אני לא מחכה. זהו. מי שיכנס, שיכנס. כדאי להיכנס. ילדים, כדאי להיכנס. ממש שווה. אז היא הייתה רוקמת, ושנכנסנו לווילה, היא אמרה, איפה אני אשים וילונות? ואז... אמרתי, זה המילים הקטנות שהבחורות זורקות ואתה דפוק לכל החיים. אז הלכתי בלילה לנגריה ויש לי שתי ידיים שמאליות. חבר'ה שלי תמיד אמרו, חבל שאין לך 4 ידיים, אתה עובד כל כך הרבה. אמרתי, חס וחלילה, אם היו לי 4, אז כל 4 היו שמאליות. ככה יש לי רק 2, בכל זאת למדתי. זה גם בספר הישראלי, עוד רגע, תשארו איתי. ואז הלכתי ועשיתי את המסגרות האלה
לחלונר של אשתי יהיה איפה לתלות וילונות רקומים יפים מאוד, ואז הייתה לי בעיה. תשימו לב שזה ברוחב כזה, שזה אפשר לי להכניס שתי חצאי זכוכיות, שאפשר לפחות לפתוח חצי חלון, שיהיה מספיק אוויר, ואז כששמתי את הזכוכיות, מה קרה? הם נפלו, בטח הם נפלו, ואז רגע, תזיז את זה, רגע, אל תגידו, מישהו לקח לי את המסמר הזה, אוי ואבוי. הנה, יש כאן מסמר. לא, לא, אין, אין. מה? לא, צמו. הוא לא צריך להיות שם, לא חשוב. תסתכלו בחלונות אם יש שם מסמר מקופף האחרון. יש, אין. טוב, לא חשוב. העיקר שזכוכיות נפלו, יש אחת, כן, הנה, ואז לקחתי מסמר וכופפתי אותו ועשיתי ממנו סגר. אז מהטיול האחרון מסמר אחד נעלם, אבל אחד נשאר, לספר. אז היינו פה יותר מאושרים, אוח, יפה, יותר מאושרים מאשר בכל הארמונות בצהלה ובהרצליה פיתוח. עכשיו אני רוצה להתייחס לדיירי המשנה שלנו. כמה שנים הייתם פה? הנה הם. ופה הצנוניות בונות לעצמם כן באביב, תראו איזה תנופת בנייה. כל דור חדש מוסיף חלק. הראשון בנה עד פה, ואחר כך באו ובנו עד פה, אחר כך הוסיפו פה, ואחר כך הוסיפו פה, ופה הם מטילות את הביצים, וכשהאפרוחים קופצים מפה ולומדים לעוף, אז הם עוזבים את הקן עד השנה הבאה. אז שווה? יפה? זהו, אז הם חכמים גדולים, שלא נחשוב שרק אנחנו חכמים. אוקיי, רגע, כמה זמן הייתם פה? מ-49 עד 53, ארבע שנים. ארבע שנים. ארבע שנים ושני ילדים? מה, עם שני ילדים? הם נוצחו פה. זהו. חבר'ה, לצאת יותר מהר, ריבון כל העמים, אתם זוחלים יותר מכל התולעים. אני לא, הנה, הוא מראה משהו כבר. נהנים? מקום? טוב. אני שומר שיעשו פה לא קיר ולא ריפי, שום דבר. מה זה הפסיפס כאן? זה מוזאיקה. גינת ורדים, מה אתה חושב שאתה אצל חורנים פה? אני רוצה להראות לכולם את החברים שלך. כן, כן. אז אנחנו רואים פה את שושי. זוכרים את שושי? ואנחנו רואים פה את בפלו. שיש אבן קטנה לזכרו, הוא נפטר בשיבה טובה לפני לא הרבה שנים. ורצה שיהיה פה אבן על שמו בגבעה. הוא היה העגלון השני, כי אליעזר שוורץ, העגלון הראשון. העגלון הראשון, הנהג הראשון. כן. כששדדו לו את הפרדות, אז גם רצחו אותו בדרך. לא נספר את כל הסיפור עכשיו. איפה אליעזר שלנו? כן, ואנחנו רואים את אליעזר. קצת מחוק בצד. מספיק. ואת חנה. אשתו, חטא בספר. האיטלקיה. כן, הרכש האיטלקי שנוסף בית גני על הגרעין. הצליחו לרכוש עוד שתי מצטרפות לגרעין מדגניה. וכל החבר'ה שנמצאים פה. זה גאוות ההתיישבות שלנו, שהעברנו שתי בנות מהגרעין האיטלקי לגרעין הצרפתי. ויאנקל קופר, שקצת בשמו... קופר. כן. שם המקום, שאותו נספר בנקודת הסיכום באחרונה. היה 40 שנה גזבר. גזבר ו... כן.
כמה מהגרעין היו במקום מצרפת? צרפתים אמיתים אתה מתכוון. כן. אני לא חושב שיותר מ10. אבל זה בכלל, לא יעניין אותנו, היינו כולנו חלוצים. כל אחד עם האישיות שלו, זה לא יכולים. אמרתם בפירנים? מה? יש לנו בקיץ בנקודת הבא, אבל אתם מתנגדים. זה סיפור עצום. אנחנו עלינו ב-44, בלב המלחמה, זה סיפור אדיר. אני אזכיר אותו. יש לנו מפגש עצמם. מודרניים, צנרת מודרנית. פעם לא הולכים הלאה, נשארים פה. אתה רוצה מים לשתות? נסכם כאן. רוצה לשתות? בן גוריון ישב פה. אז אם זה היה טוב לבן גוריון זה לא תמיד. אני למדתי בפלמח לא לשתות, אני לא צריך. כולם פה? כולם פה. פה יהיה לך יותר נוח. פה יהיה לך יותר נוח. הכל זה שם. האבן הזאת הייתה טובה לבן גוריון, היא גם טובה לי. לכיף, לכיף! קודם כל אני מקווה שאתם נהנתם. תודה רבה. זה חשוב. אנחנו לא גובים תשלום, אתם כבר יודעים, אבל אנחנו שמחים לטיפ. אז אם תתארגנו לתת לנו טיפ, אנחנו נודה לכם מאוד. אני לא אמית שני עשיר, אני לא עשיר. יש לי כל מה שצריך, אבל לא יותר, אני מתחלק עם המדריכים האחרים. אז בידיעתכם. המקום הזה בא אליה, בן גוריון. יושב על האבן הזאת, קם לנאום. אנחנו בהר מדברים צרפתית. ברור, מדברים צרפתית, בגלל זה אני בא במדים עם הברה שיאמינו לי, שיאמינו לי. לא סיפרתי לכם שום דבר מפנטזיה. אני רק אספר מתוך החיים. מניסיון החיים, ידע החיים. בן גוריון בא לאילת והוא בא למקום שאת נמצאת, והוא עומד פה והוא נואם בעברית. זה היה קשה מאוד להבין את בן גוריון. שומעים? הבאתי מאז תסרוק את התשובות. חשוב מאוד, התסרוקת לא חשוב, אבל הסיפור. ואז היה קשה מאוד להבין את בן גוריון, קשה מאוד. הוא דיבר מאוד לא ברור. חוץ מזה, אנחנו עברית לא כל כך הרבה ידענו. בקיצור, קם לנהוג ואומר לנו ככה, תנסו להבין אותו. אנחנו מכל הנאום הבנו רק מילה אחת. זה גם הסיכום של הסיור שלנו. חוץ מאשר אם יש שאלות. קם לנאום ואומר לנו ככה, צלם, טאק,
שים לב. הוא אומר לנו ככה. כל הרביקים, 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 כל מה הבנת? ירושלים. ירושלים. גם אנחנו. אבל בן גוריון לא בא לבד. הוא בא עם קבוצת אנשים, והיה לנו פה בכל המלחמה רדיו אחד על מצבר של מסעית. רדיו אחד. וחבר אחד סיפר שהוא שמע את בן גוריון משהו מדבר, מדינה שמדינה, ישראל וישראל, לא הבין טוב. אבל בן גוריון בא עם קבוצת אנשים להקשיב לי, לא לדבר עכשיו. ושאלנו את האנשים האלה, מה הוא אמר? מה הוא אמר? ידענו שאלה ישראלים, כי הם באו מבן גוריון מתל אביב. לא הבנו שגם אנחנו נהיינו ישראלים, ולקח לנו זמן להבין את זה. בכל אופן, הם אמרו, הוא אמר, כל אחד מכם יכול לראות את עצמו, להקשיב! כל אחד יכול לראות את עצמו, כל אחד מכם יכול לראות את עצמו כבעל חלק 31 של ירושלים. אז זה כלב או לא כלב? היה קינטון ומקינגי ביטמריה לרוב אמבסדור ומה לא, אז זה לא כלב. בן גוריון לא נתן לנו כלום, ולא ביקשנו כלום. לא ביקשנו כלום. לא היה לנו כלום ולא ביקשנו כלום. ומי מסוגל לפרש מה שבן גוריון אמר, שיצביע? מישהו... אתם המגינים של ירושלים. זה פילוסופיה, אבל אתה בכיוון. בן גוריון קבע שרק בזכות המבצר הזה שבנינו בנווה אילן, רק בזכות המבצר הזה שבנינו בנווה אילן, הוא יכול היה לנהל את המערכה על הכביש לירושלים. רק בזכות האתר שאתם ביקרתם בו. עכשיו, אם יש לכם איזה שהם שאלות, מישהו, משהו... מה קרה ב-56? אתם הרי הייתם כמו משפחה אחת שעברה כל כך הרבה. אוקיי. מה קרה ב-56? שאלה קצרה ותשובה תהיה עוד יותר קצרה. אנחנו קיבלנו תגבורת. קיבלנו תגבורת שהגיעה עם האונייה אקזודוס. מצרפת מישהו שאל אם אני אלגראי פה, אתה אני חושב. מצפון אפריקה ומצרפת. חלוצים, הם הגיעו עם האונייה אקזודוס, הביאו אותם לגבע. ובגבע לא יכלו לדבר איתם, כי הם ידעו רק ערבית וצרפתית. ואז חיפשו להם קיבוץ דובר צרפתית, נווה אילן. ואז הם באו לתגבורת, ואז זה כבר לא הייתה הרמוניה שהייתה בינינו. אנחנו לא אהבנו אחד את השני, אנחנו לא... היינו כל אחד סבורים בתוך העולם שלו, יש לנו עולם כבד, שואה וכדומה, אבל היינו בהרמוניה מלאה לגבי מה שצריך לעשות, מתי ואיך, זהו, בכל תנאי ובכל הזה. דרך אגב, מפה רואים יפה את הטרסות שלנו על יד הכביש, יפות מאוד. אז זה כבר לא התאים, והם רצו גם לנהל אנשים וגם... ויצא משבר צרפת, משבר חברתי ועזבנו כולם. זה היה בזמן שאמרו שהאחרון שעוזב את הארץ שלא ישכח לכבות את החשמל. אז באילן קיבלנו את החשמל, קיבלנו גנרטור מאמריקה דווקא מקהילת לונג איילנד. יש שני עמודים על הכביש שאתם יכולים לראות אותם, שהם דרשו שאנחנו נקים. קלינו את המנעול מבחוץ. אז אחר כך עשו כל מיני בתי ספר. היה קודם בית ספר תיכון חקלאי. הכניסו המון כסף, הם לא יזיקו מעמד אפילו שנתיים. זה היה בית ספר למחוננים, לחכמים גדולים, מחוננים. אפילו לא שנתיים. אז אחרי זה מה עשו? לפי המסורת הישראלית, נו,
בית ספר למפגרים, אפרת, אתה לא בעניין. זהו, בית ספר למפגרים, והם יוזיקו קצת יותר משנתיים, גם כן לא הרבה. מה אחר כך? זה גם כן היסטוריה. איפה לומדים הבנים והנכדים של מפאי? בכפר ירוק, שם הנכדים של תודה מאיר, שיש לך גן עצר וכל מיני, כל מיני, זהו. ואז העבירו להנה את כיתה י' ב' מבית הספר הכפר הירוק של נסיכי מפאי. דוקטור סימון, פרופסור סימון, כתב ספר 600 דפים, למה אתה מדבר? אתה לא יכול לדחות את זה קצת? זה חשוב? פרופסור סימון כתב ספר דידקטיקה, פסיכולוגיה, 600 דפים, הכניסו כסף לעדה במריצות. אלה נשארו פחות זמן מאשר המחדים. אז זה הסיפור, ואז זה נסגר. מ-56, שהאחרון מאיתנו עזב, עד 73. 73 עלתה קבוצה חדשה, החבר'ה, נוער הזהב של רמת גן וכל המקומות האלה, זוגות צעירים ישראלים, חצי זוגות צעירים מארצות הברית, והם כאילו הקימו מושב שיתופי, אבל הם חיכו עד שעשו להם ספונג'ה בווילות. חיכו. במרכז קליטה התפוצצו, לא רצו לעלות שם, עד שלא עשו להם ספונג'ה בווילה, המים לא היו חמים, הם לא שמו פה רגל. זהו. והקבוצה המקורית לאן התפזרה? אתם, המשפחות מהראשונה. כל אחד חיפש לו תוכנית לבד. אתה נשארת בנווה אילן? לא. לא? אני אגיד בקצרה אולי. אמרת שעה בדרום. אז אליעזר ועוד כמה אנשים מצאו את עצמם בבאר שבע. והיה תמונה יפה בעיתון איך כולם מתפזרים לניו יורק ולפילדלפיה ולחדרה ולכל מקום. התפזרו לכל רחבי העולם. בטיזל נבי. כן. תודה רבה לכולם על ההשתתפות בסיור. מי שהכנה פה רכב מתחת לגבעה, אם יכול להרים את היד עכשיו.